היי כולם, איזה כיף שבאתם לצפות בסרטון שלי, והיום אני הולכת לשתף אתכם בבשורה ממש מרגשת שאני שומרת בבטן שלי. ואני מתה לחלוק איתכם ומתה לשתף אתכם. והיום זה הגיע, היום זה קורה. חברים, אני ממש ממש שמחה לספר לכם שהמשפחה שלי, של נוב, המשפחה שלנו, מתרחבת. לא כזה, לא. חברים, אנחנו מביאים כלבה. אני סופר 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 מתרגשת, אני ממש עכשיו הולכת להביא אותה אלינו הביתה. הכנתי לה יום מלא בהפתעות, מלא בכיף. כן, אני יודעת, אני בחורה מוגזמת. קופסאות הפתעה, יש לה עוגות, יש לה גלידות, יש לה קניון, יש לה פארקים, מה שאתם רוצים. בחיים לא היה לי כלב, ואני ממש עכשיו יוצאת להביא אותה. אז אני בדיוק הגעתי לקחת את הגורה שלנו. אומי גאד, זה כזה מרגש. מלא. גורה, יד. לא ללקק אותי! אתם רואים, היא גורה לכל דבר. היא ממש גורה. בואי נעשה סלפי. תכירו את מייפל. מייפל היא הכלבה של אח של נוב, דניאל. זוכרים את מייפל כשהייתה ככה. זה היה ממש ממש לא מזמן. מייפל בת שנה. כל הגוף הענק הזה בן שנה. ואנחנו הולכים לאמץ את מייפל למשך שבוע שלם. זה פעם ראשונה בחיים שלי מחזיקה כלבה. בואי. ביי, פה רוצה לבוא. כדאי לך, אני אומרת לך. חם לה. לא יודעת שהיא בדרך לקבל גלידה. מייפל, אני הולכת לעשות לך יום כיף. יואו, יש לי כלבה באוטו, יש לי כלבה. והסיבה ששמנו את הסדין הזה זה כי אמרו לי ששערות של כלבים לא יורדות מהאוטו. זה קצת מלחיץ אותי, ואם נוב יודע את התענוג הזה, לא בטוח שהוא שוקל לאמץ איתי את מייפל, אבל בסדר. טוב, מייפל, הולכים לאכול. דניאל שכח לספר לי שהכלבה שהוא מביא לי זה כלבה שלא הולכת במעליות. אני לא שמעתי על כזאת פוביה. אז אנחנו צריכים עכשיו לעלות מיליון קומות ברגל. לי זה לא נראה לגיטימי. דניאל, אני מחזירה לך אותה. היא כלבה מקונקלת. בוא ננסה. הצלחנו לשכנע את מייפל לבוא במעלית. עכשיו רגוע, לא? עכשיו זה בסדר. שלום, כלבה תל אביבית. איך כולם מסתכלים עליה? וואי, דניאל, הביא לי את הכלבה הכי יפה. אוי לא. אוי לא, את רק הגעת. את רק הגעת, את כבר עשית קאקי. דניאל, אני צריכה לסוף. את רצה? כן! טוב. אז אנחנו הגחנו את מייפל לתל אביב, לבית שלי ממזכרת בתיה. היא הולכת להתארח אצלנו לשבוע, ועכשיו אנחנו הולכים להתחיל את היום. אנחנו הולכים לקנות לגלידה של כלבים. מכירה אותי? תגידי שלום. דניאל, אבל היום אתה איתי, אבל מה יהיה בשאר הימים? אם אלוהים ישמור, אלוהים ישמור, היא רצה לי. הנה אני את ה... מייפל, מייפל, מייפל. בואי, אנחנו הולכים לאכול גלידה. שלום. אתם גלידה לכלבים? אחד עוד לא עומדים. לא, באמת? בואי, הולכים לפלורנטין. באמת הולכים? כן, לא. איך נגיע לשם עכשיו? בואו. אני מתה עלייך. אני ממש. תראית בבלוג? כן. שלום. איך אני נראית? מיליון דולר. מיליון דולר. תודה רבה. ביי. מייפל. אני לא מאמינה שעד שהעלנו את הכלבה הזאת במעלית, עכשיו הגענו לסרונה והם בסניף של אניטה גלידה לכלבים. ואני הבטחתי לגלידה, אז מה, אני לא אקח אותה לאכול גלידה? טוב, אני לא יודעת מה היא מרחת, היא מלקלקת לך דברים. זה לא מסביר שום דבר. רגע, אני גם רוצה לנסות, תגיד לה לקום. לא, אין לקום. אין לקום. יש או מצב לשבת או מצב זהו. הנה, עכשיו תגידי. הנה, אני אגיד. מייפל, שבי. אני לא יודעת לעשות קליקים, אני לא יודעת. מייפל, אתה יודע לעשות את הקליק. מייפל, שבי, שבי, שבי. ביי! מייפל, אנחנו הולכים לאכול גלידה, מייפל, מה את אומרת על זה? מייפל מצא חבר. אחרי מסע ארוך ומפרך, הגענו לפלורנטין. עכשיו יהיה לה גלידה. אחד לדניאל, אחד למרים, או יותר נכון שתיים, ואחד למייפל. תראי מה זה איתך גלידה. תראו, זה גלידה לכלבים. מייפל, בחיים שלך לא אוכלת גלידה, תתאמי. תכף מלקקת בחשש, זה לי. עכשיו מהר. תכף יבואו כלבים חדשים, הם יאכלו לך את כל הגלידה, מייפל. מייפל, כל הכלבים אוכלים לך את הגלידה. או, או. עכשיו היא נזכרה. רק אחרי ששמונה כלבים מוכרים למה גלידה, היא נזכרת שהיא רוצה. תודה רבה. שואלת וטובך, מלכת אנגליה, לאכול את הגלידה. טוב, אנחנו עולים הביתה. היי מייפל. וביי. חכה למייפל השתעה. מייפל לא עולה במעלית. גו. גו. טוב, אנחנו הגענו לבית החדש שלך. לא, לא, את תשבי עכשיו. לא, תקסה, רוצה. יופי, שבת. אני חזי לך וולקום, כי תשבי פה. וולקום. טאם, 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 טאם.
אני הכנתי, כאילו לא הכנתי במו ידיי, אני שילמתי למישהו שיכין, ולמישהו הזה קוראים קריס בייקרי. עוגת וולקאם למייפל! עכשיו מייפל היא באה קצת, יש לה רגישויות, והיא לא אוכלת כל דבר, אז זאת עוגה ממרכיבים טבעיים, ולא רק שהיא מרכיבים טבעיים, היא ויגן פרנדלי. הם צירפו לי עוגיות קטנות כזה בצורה של עצם, את רוצה כזה? מגניבה, אני בשוק, תסתכלי. אני אשים את זה פה. תני לי לעשות תמונה או שאתה זוזי. לא לנקק, רגע, תעמדי יפה. תראו איזה עוגה יפה היא קיבלה, אני לא יכולה. אני אוציא את זה, את יכולה לאכול. אפילו יש פה קוקוס. אה? מה את אומרת? היי, מגיעה, ימי. אוציא לך את הסרט. וואו! מייפל, את קצת מתרכזת בעוגיות עם מקום בעוגה, אוקיי. אנחנו לא צריכים לנקות אחרי זה את השולחן, אני פשוט מלקקת אותו. צריך קצת קוקוס על האף. טוב, אני אעזוב אותך בינתיים, עד שאת תסיימי לחסל לעצמך את העוגה. שירי לנו משהו, כן? לחלוק, אולי אחרי זה בגינת כלבים. טעים לך, אה? תיאבון כפרה. ידעתי קפוצים. נדיר מנסה למכור לי את הכלבה, זה לא יעבוד, אני הבנתי שהיא סתומה. אני זרוק את זה, תפתח את הפה בתוך הלמטה. בכל אופן יש כאן מלא מתנות, בואי נעשה אנבוקסינג ביחד, נראה מה קיבלת. יש פה כזה, לא למאכל אדם. אה, זה אוכל? תבדקי רגע. אה, זה מגניב! כשאני אלך איתך לטיול, אז זה קערת מים ניידת, ואני אוכל לשים לך. אוהבת כדורים? נראה לי שכן. מלא חטיפים וסוגים של אוכל, שאני אפילו לא יודעת מאיפה אתחיל, יש פה צ'יקן, עצמות, ואני לא יודעת, באמת יש פה כל כך הרבה אוכל שהם שמו לה. וואי, הולך להיות לנו השבוע הכי כיפי בעולם. אה, ויש פה שקיות מתכלות, איסוף הקקי שלך, שזה תענוג. אני לא מעכלת את זה שאני הולכת לעשות מהכיס הקקי, אומייגוד. יש פה עוד כדור. אומייגוד, את זה את צריכה. את זה כל כלב צריך. יש פה בושם לכלבים. מה את אומרת? תביאי את האוזן השנייה? אני לא רוצה לך מים. כן, אנחנו עכשיו, את תריכי כמו מלכת אנגליה. בואו, זה ריח טוב, זה ריח טוב, יש כאן. אני לא מבינה למה את לא אוכלת, זה נראה לי כמו קבנוס. למה את מתעקשת לא לאכול את המתנות שאני מביאה? או, פתאום את אוכלת. יש כאן נוגבונים לכפות רגליים המלוכלכות שלך אחרי טיולים בשביל לא לטנף לי. כל הבעיה, לא שזה יעזור, כי זה כלבה מיוחדת במינה שמזילה כמויות של ריר שיכולות למלא את הכנרת. תודה לדניאל שהבקר אותי מראש בנושא. עוד חטיפים ביסקוויטים. תכניסי את השן שלך, כי אמא של נובה אמרה שאם... וואו! זה מה שאלו אותי, את השם של הבעלים שלך ואת המספר טלפון והטאג שם שלך, ואנחנו נשים אותה ככה על הרצועה שלך. אם את תעלמי, תוכלו להתקשר אליי. מלא אוכל לכל השבוע. יש לי פה סינר! יש לי סינר של כלב, שלא תלך לחי אותי. אין איזה רעיון ממש מצוין. מוכנה? לכי! זה עבד! תחזירי לי, לכל הקווים החזירי. תחזירי! לא לראות את זה! אני והכלבה הולכות לטיול בירקון. אנחנו עכשיו בדרך לגינת כלבים לעשות טיפונת, כן? נכון? כיף לנו? תראו עכשיו את הסרטון ותכתבו לי בתגובות אם יש לכם חיית מחמד ואם כן איזה. כולם מחכים לחברה החדשה שתצטרף. רגישה כמו אימא שמשחרר את הילדה שלו לכיתה א' פעם הראשונה, מה אני אגיד לכם? 2 hours later. תראו איך יאהבתי אותה, אני הולכת אחריי לכל מקום, מכונים את הכלבה. מריה. זה שלי. את רוצה את זה? זה
ראיתם? חינוך. זהו חברים, זה היום בחיי עם כלבה. אם אתם רוצים לראות את שאר הימים, תכתבו לי למטה. מייפל שקט! ותהפכי את האוזן שלך כבר. תכתבו לי למטה בתגובות, תעשו לייק לסרטון, בואו נגיע ל-15,000 לייקים. אני אוהבת אתכם בכמויות היסטריות, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי!